היום הזה חזרתם אלינו אחרי שנלחמה באפליה הדתית בבחירת השופטים. חברת הכנסת נורית קורן ממשיכה במאבקה על דמותו של בית המשפט העליון. הצעת חוק שמבקשת להגביל את כהונת השופטים ל-15 שנים. הצעה שהגישה יחד עם חבר הכנסת רוברט אילטוב. חברת הכנסת קורן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. למה להגביל את כהונת השופטים בעליון ל-15 שנים? כי אני חושבת שצריך להציל את השופטים מידי עצמם. כי בעצם השופטים באים עכשיו, הם צריכים רק לשפוט ולבוא ולנהוג רק בדברים האלה. וברגע שהם מתחילים להתעסק, מי יהיה הנשיא הבא וכמה זמן כהונה יש לו, ככה הם יודעים שיש להם תקופה והם באים לעבוד ל-15 שנה. וזה חשוב שאתה תוחם את התקופה. כי אם לא, אז תמיד עושים את החשבון, כאילו, הנה, עוד אותו, אני אהיה נשיא. אבל המחשבה הזו היא באמת כזאת נאיבית, כלומר, אך ורק לטובת השופטים, או גם להשאיר איזשהו שוט בידי הפוליטיקאים הממנים. חבר'ה, זמנכם קצוב, זה לא לנצח, לא עד גיל 70. זה בא לעשות סדר במערכת, שאנשים ידעו שהם באו לתקופה של 15 שנה, וגם להתאים את החוק למה שקיים בעולם. במיוחד שאנחנו מדברים על שופטים שנכנסים בגיל צעיר יחסית לבית המשפט העליון. נכון, יש שופטים שנמצאים במערכת כבר ונכנסו בסביבות גיל 45, אז הם נשארים כמעט 25 שנה. זה פשוט עד גיל 70, זה המון. עכשיו, גם השופט רובינשטיין בשיחות איתו, השופט בדימוס, אליקים רובינשטיין, הוא גם אמר ש-15 שנה זה מספיק. כי בחמש שנים הראשונות אתה לומד באמת איך להיכנס לתוך בית משפט עליון, לקרוא את כל המערכת ואיך לעבוד, ואחר כך כבר יש את השחיקה המאוד מאוד גדולה. כי באמת כל התיקים הכי גדולים שמגיעים לבית משפט עליון, דורשים ממך המון ריכוז, לראות את החתך הרוחבי, כי זה משפיע על כל החברה. אז בוא נדבר, חברת הכנסת קורן. ולכן אני חושבת שזה הדבר החשוב, וזה באמת לעשות סדר, וגם להציל את השופטים מידי השופטים עצמם. בואי נדבר לרגע על הדיון שאמור להיות ביום חמישי, נכון? כן. הדיון בוועדה לבחירת שופטים. תצאו משם עם החלטה סופית, ימונו שני שופטים בסוף השבוע הזה? כן, אני מאמינה שאחרי שהכל כבר נועל בתקשורת הפעם, ממש מההתחלה ועד הסוף, אני מאמינה שבסוף נגיע להסכמות, צריך רק להזכיר. רגע, אז בואי נלך עד הסוף, תגידי את השמות של השופטים ונגמור עם זה כאן. אני לא מנהלת את זה בתקשורת. חשבתי שנצא עם איזה כותרת לפני הסוף. אני חושבת שזה צריך, יש כמה וכמה מועמדים, וכבודם של כל אחד נמצא במקום, ואני חושבת שזה צריך להתנהל מאחרי דלתיים סגורות, בשקט, בניחותה, ולא בכיפופי ידיים שראינו תוך כדי התקשורת, וכל אחד רוצה את המועמד שלו. אבל אפרופו כיפופי ידיים, יש באמת נוסחה שתאפשר גם לפוליטיקאים מצד אחד, וגם לשופטים, או לנשיאת בית המשפט העליון מהצד השני, לצאת באמת מרוצים בסופו של השבוע הזה? תראה, אני מאמינה שכן. כי כל אחד יש לו את המועמד שלו, אם זה השרה ואם זה הנשיאה, וכל אחד מנסה יותר לקחת לכיוון שלו. עכשיו, יש לנו רק שניים. לא יותר. אז כל אחד יצטרך להתגמש. ויש בעצם, אתה יודע, כללים. כללים שלי שיהיה מקצועי, איכותי, אנושי, גם בבית משפט עליון, ושישקף את כל החברה בישראל, כי זה מה שצריך. בסופו של דבר, אנחנו צריכים שיהיה לנו להעלות את האמון בבית משפט עליון, שכרגע באמת הציבור לא רוכש לו מספיק אמון, ואני מאמינה שעל ידי זה שאנחנו, התמהיל הזה של החברה, ושיהיו אנשים אנושיים, מקצועיים ואיכותיים. כן. בסוף השבוע, חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה שבאת אלינו. תודה גם לילה לך. טוב.